תתחילו מאסף. אסף. יאללה, תצא אתה. טוב. מזל טוב סבא, אוהב אותך מאוד. מאחל לך הרבה אושר, בריאות, הצלחה. תמשיך לעשות מה שאתה אוהב. אני לעולם לא אשכח שמתי שגרנו אצלך, לקחת אותי על הגב ובזכותך למדתי שאני לא חמור, כי תמיד אתה אומר שלא סוחבים חמורים על הגב. אוהב אותך מאוד. מזל טוב סבא, אני אוהב אותך. אני לא אשכח את הפעם ההיא שהחזרת אותי מהאימון והכנת לי טוסט מ4 כריכים. זה היה מאוד טעים, ושנמשיך לאכול את האוכל הטעים שלך ועל האש, ואני אוהב אותך. מזל טוב סבא, 80 זה לא מספר, שיהיה לך שקט ונחת ועוד הרבה שנים ביחד עם סבתא.